שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. אני שמוליק והמוצר שהגיע אליי לסקירה הפעם הוא השואב השוטף הידני החדש, רובורוק פלקסי פרו. מדובר בשואב שוטף ידני החדש והמתקדם ביותר שיש למותג רובורוק היום בשוק, ובסקירה זו נבדוק ונראה מה הוא יודע לעשות. ונתחיל מהבסיס. מדובר בשואב שוטף ידני השוטף ושואב את הרצפה באותה פעולה. אם נשפך לכם מיץ על הרצפה, רוטב מסוים, פסטה, קפה, אפילו ביצה שהחליקה ונפלה מהמקרר, אין שום בעיה וניתן לנקות הכל במספר שניות. לכל מי שמתעניין אם אפשר להשתמש בו גם כשואב רגיל, כלומר לשאיבה בלבד ללא הוצאה של מים, אז ניתן לעשות זאת על ידי ניתוק מיכל המים שלו מגוף השואב. השואב השוטף הזה מגיע בשלושה גרסאות שונות וכולן נמכרות כאן בישראל. הרובורוק פלקסי לייט, הרובורוק פלקסי הרגיל והרובורוק פלקסי פרו שהוא המתקדם ביותר מבין השלושה, ובואו נעסוק בסקירה זו. הנחתי כאן לפניכם את כל מה שהיה בתוך האריזה כדי שתוכלו לראות בקלות מה בדיוק אתם מקבלים. אפשר לראות שיש לנו את גוף השואב, ידית שליטה מתחברת לגוף השואב בחלק העליון, עמדת טעינה וניקוי עצמי עליה מניחים את השואב, אגב אחת המתקדמות ביותר שראיתי ובהמשך אתם תבינו למה. מברשת ניקוי שאותה מחברים אל ראש השואב, פילטר נוסף מלבד זה שכבר מותקן בשואב ותפקידו למנוע מנתזי מים ולכלוך להיכנס למנוע, מברשת ניקוי לחלקים השונים, כבל חשמל תקני המתחבר לעמדת הטעינה, דף הוראות הפעלה מהירות בעברית מלאה, וחוברת הוראות הפעלה בעברית או באנגלית. כל השליטה על השואב מתבצעת מידית האחיזה שלו. יש על גבי הידית 3 כפתורים ומסך תצוגה. כפתור אחד לכיבוי והדלקה של השואב, כפתור שני למעבר בין התוכניות השונות, והכפתור השלישי לפעולת הניקוי העצמי, בה השואב מנקה את עצמו לאחר שסיימנו לנקות את הבית. בזמן פעולת השטיפה השואב מוציא מים מעולים בנוזל שטיפה, מקרצף את הרצפה ושואב פנימה את הלכלוך אל מיכל נפרד של פסולת ומים מלוכלכים. כל זה מתבצע באופן אוטומטי על פי התוכנית שבחרתי. פעולת הניקיון מבוצעת על ידי המברשת שבתחתית. היא מסתובבת ומקרצפת את הרצפה עם מים המוזרמים אליה ממיכל המים הנקיים בנפח 730 מיליליטרים, ועוברים ממנו אל המכסה עליו יש מספר מתזים של מים העוזרים להרטבה אחידה של המברשת, וזה בעצם מה שמונע סימנים על הרצפה בהמשך. על גבי המכסה של המברשת יש פס מתכת שבעצם סוחט את המברשת באופן קבוע בזמן תהליך השטיפה, ומסיר ממנה לכלוך ושיער. על גוף השואב עצמו יש פסים משוננים שגם הם עוזרים להסיר שיער או לכלוך מהמברשת. בסיום התהליך כל הנוזלים והלכלוך שעל הרצפה נשאבים פנימה בעוצמה של 17,000 פסקל דרך הצינור אל תוך מיכל הפסולת בנפח 450 מיליליטרים הנמצא בחלקו האחורי של השואב, ובתוכו יש הפרדה בין לכלוך מוצק לנוזלי על ידי מסננת. המברשת מתחברת בעצם לחלק שאתם רואים כרגע, שהוא בעצם גם המנוע שמסובב אותה, וגם החלק שאחראי לכל מיני פעולות שקשורות לחימום, אז עדיף שלא לגעת בו. נחבר את הידית אל גוף השואב בלחיצה פנימה, נמלא את מיכל המים, נוסיף קצת תמיסת ניקוי שאינה מקציפה, נחזיר את מיכל המים לגוף השואב, ואנחנו מוכנים להתחיל בניקיון. רגע לפני שנפעיל את הרובורוק פלקסי פרו, אני רוצה לחבר אותו לאפליקציה, גם כדי לשנות את השפה שלו לעברית, וגם להראות לכם כמה אפשרויות מגוונות יש לכם שם. ניתן כמובן להשתמש בשואב ללא חיבור לאפליקציה, החיבור אליה יאפשר לכם לקבוע טמפרטורת מים לניקוי, להגדיר זמנים של ייבוש בעמדה, להגדיר באיזה אופן תתבצע השטיפה העצמית, להגדיר את מהירות הגלגלים החשמליים,
להגדיר את עוצמת השאיבה על מצב אוטומטי, להגדיר את מפלס המים במצב אוטומטי, להגדיר אפילו את מהירות המברשת אם אתם רוצים שהיא תהיה איטית או מהירה. ניתן לקבוע אם התאורה מקדימה בחזית תעבוד או לא, להגדיר את עוצמת הווליום והשפה לחיווי הקולי, לראות את מצב החלפים והתחזוקה של השואב, לבצע עדכוני גרסה עתידיים שיהיו, וכמובן הפעלה של ייבוש או ניקוי עצמי ישירות מהאפליקציה. משחררים את הנעילה של ראש השואב על ידי כף הרגל, לוחצים על כפתור ההדלקה שבידית, ובוחרים תוכנית עבודה. תוכנית אוטומטית בה השואב מזהה ובוחר לבד את מידת הרטיבות ואת עוצמת השאיבה על ידי חיישן זיהוי הפסולת שמותקן עליו. תוכנית מקס, בה השואב עובד על הגדרות מקסימליות של רטיבות ועוצמת שאיבה. ותוכנית איקו, שבה השואב עובד על העוצמה המינימלית ביותר של רטיבות ועוצמת שאיבה. כמו שאתם רואים, אין מצב שאיבה על יבש לגמרי, אבל כמו שהסברתי בהתחלה, זה אפשרי על ידי ניתוק של מיכל המים מגוף השואב. אם בחרתם בתוכנית שטיפה אוטומטית, שזו התוכנית שאני בדרך כלל עובד איתה, הרובורוק פלקסי פרו ישנה את כמות הזרמת המים ואת עוצמת השאיבה בהתאם לכמות הלכלוך שיש על הרצפה, אותה מזהה החיישן. אתם תראו קשת כחולה על גבי המסך, שהופכת לאדומה יותר ויותר כשיש לכלוך, וכחולה כשהאזור נקי. זו האינדיקציה שלכם למעשה שהאזור נקי או מלוכלך. לשואב השוטף הידני רובורוק פלקסי פרו יש מברשת שפתוחה משני הצדדים, מה שמאפשר לנו לנקות גם ממש צמוד לפאנלים של הקיר, וכך לא נשאר שם שום לכלוך שהשואב לא הצליח להגיע אליו, רטוב או יבש. שימו לב לזווית הניקיון שאפשר לרדת עם השואב. זו אחת התכונות הייחודיות שלו. הוא מגיע עד זווית של 180 מעלות, ממש בגובה הרצפה, כך שתוכלו לנקות איתו די בקלות מתחת לרהיטים השונים בבית, ספות, כיסאות וכדומה. גם התאורה מקדימה מאוד עוזרת בסוג כזה של ניקיון, ומאפשרת לכם לראות את כל הלכלוך שמסתתר שם בפנים. הגובה של השואב בשכיבה הוא 15 סנטימטרים, מה שאומר שכל רהיט, ספה, מיטה וכדומה מעל גובה של 15 סנטימטרים תוכלו לשאוב ולשטוף ממש עד הסוף וללא שום בעיה. גובה הפרופיל הקדמי של השואב הוא 3.5 סנטימטרים, וזה גובה מעולה בעיניי, המאפשר למזון ולכלוך כמעט מכל סוג להישאב פנימה בקלות מבלי לדחוף קדימה את הלכלוך כמו בשואבים שוטפים אחרים. אני הצלחתי לנקות איתו מהרצפה קורנפלקסים, חלב, פסטה, מיצים ונוזלים מסוגים שונים, פירורים, רטבים ועוד כל מיני סוגים של מזון ולכלוך שאפשר למצוא בבית. אם יש לכם נשירת שיער או בעלי חיים בבית, שימו לב במיוחד להתמודדות של הרובורוק פלקסי פרו עם שיער. הנחתי כמות די גדולה של שיער סינתטי על השולחן, ורציתי לבדוק איך הרובורוק פלקסי פרו יתמודד עם כמות שכזו. והתוצאה לדעתי פשוט מדהימה. כפי שאפשר לראות, למרות הכמות הגדולה של השיער הארוך, שום שערה לא התלפפה על המברשת, הודות לפס המתכת שמגלח את המברשת והפסים המשוננים שבגוף השואב.
משקלו של הרובורוק פלקסי פרו הוא 5 קילוגרמים, אך זה לא מורגש בכלל הודות לגלגלים החשמליים שעוזרים למשיכה ודחיפה של השואב. הגלגלים מזהים באופן אוטומטי את כיוון התנועה ויעזרו לכם בהתאם. זמן העבודה של הרובורוק פלקסי פרו יכול להגיע עד 50 דקות, שזה המון במונחים של שואב שוטף, ואפשר לנקות איתו עד 420 מטר מרובע בטעינה אחת. הדבר תלוי כמובן בתוכנית שבחרת. כל הנוזלים והלכלוך נאספים אל תוך מיכל הפסולת בזמן העבודה, וכשהמיכל מלא תקבלו התראה קולית שיש לרוקן אותו. לאחר שסיימנו לשאוב ולשטוף את הבית, נרצה כמובן להשתמש בפעולת הניקוי העצמי. כדי להפעיל את הניקוי העצמי, יש קודם כל להחזיר את השואב אל עמדת הטעינה. שימו לב לייחודיות של העמדה הזו. מגעי הטעינה נמצאים על החלק התחתון, כך שבוודאות הם יתחברו במדויק אל השואב, ובנוסף יש לנו חיבור של מים על תחתית העמדה. על ידי חיבור זה העמדה בעצם שואבת מים ממיכל המים של השואב, ומחממת אותם לטמפרטורה של 60 מעלות לצורך השטיפה של המברשת. נוודא שיש מספיק מים במיכל המים הנקיים, ונלחץ על הכפתור של פעולת הניקוי העצמי. לחיצה קצרה תפעיל ניקוי רגיל, לחיצה של מספר שניות תפעיל ניקוי עמוק, ובגלל שניקינו המון לכלוך, נבחר את הניקוי העמוק כדי לראות עד כמה הוא יעיל. התחלת ניקוי עצמי עמוק. ניהוי חכם. מנקה את הגלגלת. המברשת תתחיל להסתובב במהירות, ומים נקיים יוזרמו ממיכל המים אל העמדה, וממנה הם יצאו חמים על מנת לשטוף את המברשת. זו שיטת השטיפה הכי מתקדמת שיצא לי לראות עד היום. המים יוצאים ושוטפים את המברשת בטמפרטורה של 60 מעלות. המברשת מסתובבת אחורה וקדימה מספר פעמים כדי לוודא שכלום לא יישאר עליה, ובסיום השטיפה העמדה מתחילה להזרים אוויר חם לייבוש וחיטוי של המברשת בטמפרטורה של 55 מעלות. כעבור כחצי שעה המברשת יוצאת ממש חמה ויבשה לגמרי. אגב, גם העמדה יבשה לגמרי. בסיום התהליך נקבל מברשת נקייה שעברה שטיפה. במידה וניקיתם לכלוך קצת יותר עקשן ומאתגר יותר, ניתן להפעיל פעולה נוספת של ניקוי עצמי, או במקרים יותר קיצוניים אפשר אפילו לשלוף את המברשת ולשטוף אותה בכיור תחת מים זורמים. בתוך מיכל הפסולת נראה את המזון המוצק והנוזלים מופרדים על ידי מסננת מפלסטיק, ואתם מוזמנים להיפטר מהם בכל דרך שנראית לכם לנכון. בחלק העליון של מיכל הפסולת יש את הפילטר שמונע מלכלוך ונוזלים להיכנס למנוע. מומלץ לבדוק אותו אחרי כל שטיפה ולוודא שהוא נקי ולא רטוב. במידה והוא נרטב או מלוכלך ניתן לשטוף אותו תחת מים זורמים ולהניח לייבוש של 24 שעות. שימו לב לא להחזיר פילטר רטוב, אלא להשתמש בפילטר הנוסף שקיבלתם ומיועד בדיוק בשביל מקרים כאלו. לסיום, מעבירים שטיפה מהירה למיכל הפסולת תחת ברז המים ומחזירים למקום. זוכרים את מברשת הניקוי בהתחלה? אז שמתי לב שהרבה מכם לא ממש יודעים איך לנקות שואב שוטף, וגם את זה חשוב לעשות כי מזון שנתקע בצינור עלול לפעמים לגרום לריח לא נעים בהמשך. אז במקרה של הרובורוק פלקסי פרו ניקח את מברשת הניקוי ונעביר אותה פשוט בצינור הפנימי. מומלץ לעשות זאת בעדינות משני הכיוונים בתדירות של בערך פעם בחודש כדי לוודא שכלום לא ייתקע שם בפנים. והגענו לשלב הסיכומים. יש שני דברים שפחות אהבתי ברובורוק פלקסי פרו, והדבר הראשון שראוי לציין הוא נפח מיכל המים, שיחסית לשואבים שוטפים אחרים נחשב די קטן. זה לא קריטי, ומיכל מים גדול יותר היה משפיע על המשקל ועל העיצוב הדקיק, אז זה די נסלח בעיניי. הדבר השני הוא שאין תוכנית של מצב שאיבה יבשה לגמרי. כמו שציינתי בהתחלה, אפשר לנתק את מיכל המים וכך לשאוב שטיחים ורצפה באופן יבש לחלוטין, אך הייתי שמח אם היה פשוט אפשר לעשות כפתור שעושה את הפעולה הזו, ולא מצריך ממני לנתק את המיכל כל פעם שאני רוצה שאיבה יבשה. אך עם זאת ולמרות שני החסרונות האלו, הרובורוק פלקסי פרו הוא השואב השוטף הכי טוב היום בשוק לדעתי.
העיצוב שלו מהמם והטיפול שלו מאוד נוח ולא מסורבל. הוא יורד לגובה 0 ויכול לנקות מתחת לרהיטים השונים בבית בקלות. יש לו תאורה מקדימה שעוזרת לראות מה מנקים, והגלגלים החשמליים מאוד עוזרים לתמרון שלו ברחבי הבית. זמן העבודה הארוך שלו פשוט יגרום לכם לשכוח שזה מוצר אלחוטי שזקוק לטעינה מדי פעם, וגולת הכותרת מבחינתי זו עמדת הטעינה הכי מתקדמת שיש היום בתחום, שכוללת ניקיון מעולה על ידי מים חמים וייבוש עם אוויר חם. כשיש עמדה שעושה ניקיון כל כך טוב לשואב שוטף, זה פשוט פותר את כל התלונות שיש מדי פעם במוצרים האלו, על ריחות לא נעימים בגלל מברשת רטובה או לא נקייה מספיק. אז כל הכבוד רובורוק, אני באופן אישי ממש אהבתי. כמובן שיש גם את החיבור לאפליקציה שמאפשר הרבה דברים מעבר למה שמצפים משואב שוטף ידני, וזו כמובן תוספת מבורכת. אז הגענו לסוף חברים, וזו הייתה הסקירה המלאה שלי על השואב השוטף הידני רובורוק פלקסי פרו, שנשלח אליי לסקירה על ידי היבואן הרשמי מודן אלקטרוניקה. אז תודה רבה ליבואן כמובן, ותודה רבה לכם שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, פרגנו בלייק וירשמו לערוץ היוטיוב שלי, זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור, מוזמנים לכתוב לי כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני יופיעו לכם כאן למטה מתחת לסרטון. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם, יאללה ביי.